הצלחת שמתחת, כתב מאיר שלו וצייר יוסי אבולעפיה. חלק ראשון. בכל ערב אבא מכין ארוחה לו ולאפרת. חוגר סינר, פורס לחם, מגיש חביתה וסלט. הוא מטבל ותואם, רוקד ומזמר. אבל כשאפרת רוצה לעזור הוא אומר, את עוד קטנה, או אסיר פה לך על הרגל, או משהו פה עוד יישבר. וככה זה נמשך כבר יותר מדי זמן. אפרת כבר חשבה שזהו, הוא לא ירשה לה לעולם. עד שערב אחד פתאום הוא אמר, אפרת, את כבר ילדה גדולה, תערכי את השולחן. תכף היא פרסה מפה, הניחה מזלגות, שמה סכינים, כוסות ומפיות. אבל כשפתחה את המגירה השנייה מלמעלה, זאת המגירה של הצלחות, היא שמעה מתוכה קול, קול מוזר מאוד. קול לא גבוה ולא עמוק, קול כמו שמקרוב וכמו שמרחוק. לא צעקה וגם לא לחישה, קצת כמו קול של ילד וקצת כמו של אישה. והקול אמר, אותי, אותי, תקחי אותי בבקשה. אפרת התפלאה, מי זה מדבר שם מתוך המגירה? זאת אני, אמר הקול, הצלחת שמלמטה, הצלחת שמתחת, האחי תחתונה. אף פעם לא לוקחים אותי, אני נורא מסכנה. נעים מאוד צלחת שהכי למטה, אני אפרת. נעים גם לי אפרת, אני כל כך שמחה ששמעת. ביקשתי גם מאבא שלך בכל הארוחות, אבל יש לו בעיית שמיעה, הוא לא שומע צלחות. אבא אמר, אם מי את מדברת שם, תזדרזי בבקשה, האוכל כבר מוכן. אפרת אמרה, אני לא מדברת, אני משוחחת. עם הצלחת שהכי מתחת, המסכנה והמקופחת, שאף פעם לא הוצאת על השולחן. תמיד אתה לוקח את אלה שלמעלה, והיא נשארת כאן. צלחת מסכנה, אמר אבא, שתגיד תודה. היא לא צריכה לצאת כל יום לעבודה. הלוואי אליי שוכב כך כל היום, מנמנם ונח, וקם בצהריים לביקור במטבח. מה רע? זה רע ועוד איך, אפרת אמרה. נשכב כל החיים בתוך המגירה. ויוציאה את הצלחת ישר על השולחן. זהו, היא אמרה, הגיע הזמן. הצלחת התרגשה, הסתכלה סביב סביב. הכל כל כך חדש ואיזה נוף מרהיב. הנה המקרר והנה התנור והנה חלון וכיור. אני סוף סוף בחוץ, אני סוף סוף באוויר. האמת היא זה, אני סוף סוף באור, התבלבלתי. נפלא, נהדר, באמת תודה רבה. אומר זאת כך אפרת, אני על המפה. אפרת עשתה לה הכרה עם השכנים. אלה הכפות ואלה סכינים. נעים מאוד אני מזלג, שלום אני כפית, וזאת הקערה וזוהי המפית. היא הכי מסכנה בכל המטבח. אז עוד תחזרי לכאן, אבל אותה זורקים לפח. מה, להגיד? נעים להכיר, אני פומפיה. נעים גם לי, אני מצקת, אני ואב. קומקום, זרבובית, בקבוק, פקק, תרווד, מקצף, קנקן, הופכן, קולפן, לקיקן. עם זאת ריבה, אני צנצנת. מי ימציא את השמות האלה? וזה החתול, אני קרמר, חבר של בוזו. אבא שם עליה כל מיני מאכלים. אחר כך הוא רחץ אותה עם יתר הכלים. היה לה קר בהתחלה, אחר כך מתרגלים. ואפרת נגבה אותה והחזרה למקום. וישבה וחשבה עד שהיה לה רעיון. שהחל מהיום יהיה פה... שוויון. שוויון. מה זה שוויון? שהכל שווה. לא כלי חשוב פחות ולא כלי חשוב יותר. לא צלחת ולא ספל ולא שום כלי אחר. מי שהיה עליון יהיה תחתון, ומי שהיה קדימה יהיה אחרון, ופעם בשבוע נערבב ליתר ביטחון. הצלחת שלמעלה עקמה את פרצופה. הכוס שמקדימה אמרה פשוט חוצפה. אבל שאר הכלים סמכו. זה הפתרון. צדק במגירות, שוויון בארון. וזה לא הסוף. יש המשך הסיפור, וגם יוסי מוכן לצייר עוד ציור. ועל כן ילדים כולנו ביחד, אפרת ואבא, והמגירה והצלחת, ואתם כמובן, ואולי גם אני, וגם ההורים שלכם מוזמנים. נכון. בואו נעבור לחלק השני, ויש פה את הגשם של סבא אהרון. חלק שני. מאז כבר עבר הרבה הרבה זמן. אפרת כבר אימא בעצמה ויש לה בן קטן. קוראים לו עמוס, והוא הולך כל יום לגן. ואבא כבר סבא, בשערו לבן. הוא עדיין מבשל, מסבר, מזמר ומטבל, אבל כבר לא כל כך רוקד ונשאר קצת על מקל. ורק דבר אחד נשאר כמו שהיה, בדיוק אותו דבר.
בבית של אפרת מתחשבים בכלים, בסכום, במגבות, בכוסות ובספלים. מתחשבים בכולם, לא רק בצלחת, גם בסיר ובמברג ובמעיל ובמטפחת. מחות ועד צרוך, מנעל ועד מחת. ואז יש פה את הקומקומים. מחת? מחת, כן. ואז יש פה את הקומקומים שאומרים, תפסיק לשרוק, אני נורא בלחץ. ואת הנעליים שאומרות, חמודי, לא יפה להוציא לשון. את האוף שאומר, נתראה בגלגול הבא. את הצמח שאומר, מים, בבקשה, מים. את הבורג ואת האום שאומר, אנחנו לא מתאימים. ואת הפח שאומר, למה קוראים מפח? אני מפלסטיק. את הכוסות שאומרות, תחשבי שאת חצי מלאה. ואת השולחן שאומר, כל היום על הרגליים, נמאס לי. לא דופקים על מסמרים בכל הכוח, כי הפטיש נורא חזק. ולא מרביצים במחבט לשטיח, הוא לא השם שיש אבק. ועם הסיר רותח והמכסה מקשקש, אומרים לו, שמענו חבר, אל תתייאש, אם חם לך מדי, נחליש את האש. ויש לנו עוד ציורים יפים ומצחיקים, כמו כפית שאומרת, אני נשארת ללפתן, סנדלים שאומרים, נעלי בית, לא רואים אתכם במדרחוב, והם אומרות לו, נועלים אותנו בבית. סמרטוטים שנראים, את נראית סמרטוט, ניגבתי חומוס. מסמר שאומר, מסמר שני, מה אתה דפוק? ברז שאומר, יש לי מים בברך. שטיח שאומר, אני לא פרסי, אני אודי. שעון שאומר, סליחה מהשעה לזבוב, והזבוב אומר לו, אין לי שעון. ונראה אותו עוד שכתוב עליו, The End is Near. לא מגרגלים את השפורפרת של משחת השיניים. לא תולים חולצות מבית השכי, זה מדגדג להם בשרבוליים. ואם התחתונים נמאס להיות בתוך המכנסיים, לובשים אותם מעליהם, אבל רק בתוך הבית. ולפני שפותחים את ארון הבגדים, דופקים בנימוס ומבקשים רשות. ואז שומעים את הסנולות צועקות, לא להיכנס, אנחנו לא לבושות. ועוד דבר, קטן אבל חשוב, אסור לפעק כשמישהו קורא. רק אחר כך בצד, שהספר לא רואה. בכל ערב אבא בא לבקר, פותח את הדלת וככה אומר, שלום עמוס, שלום אפרת, לא להיבהל, זה רק אני והמקל. שמעתי שיש כאן נכד ובת, שמאתמול לא קיבלו חביתה וסלט. וכבר הוא חותך וחותך, חוגר וחותך ותואם ומזמר, אבל כשעמוס רוצה לעזור הוא שב ואומר, אתה עוד קטן, ואסיר יפול לך על הרגל, ומשהו פה עוד יישבר. והם צוחקים ואוכלים ונהנים עד מאוד. אומרים בתיאבון וטעים ואת זה ועוד, עד שאבא וסבא קם ממקומו, תודה רבה, אני הולך, שלום ולהתראות. לאן זה אבא שואל את אפרת, לאן אתה ממהר? ועמוס מבקש, סבא אל תלך, אני רוצה שתישאר. ואבא וסבא מחייך ואומר, זה לא אני, זה המקל, משעמם לו בבית, רוצה לטייל. מנדנד ומציק בקולי קולות, אבל יש פה אנשים בעוד שמיעה, הם לא שומעים מקלות. והצלחת, מה איתה? יפה ששאלתם, טוב תודה. גם היא כמו אבא כבר לא צעירה, שוכבת בשקט ומחכה לתורה. לפעמים היא למטה ולפעמים עליונה, לפעמים ראשונה ולפעמים אחרונה, ובכל ערב היא מספרת הצלחות הצעירות, כמה זה נורא שצלחות נשברות, וכמה זה חשוב להיות זהירות, וכמה טוב שיש מפות, והשולחן הישן שכבר איננו פה, ואיך ההרגשה עם צלי להבדיל מקומפות, ועל ארון הכלים הישן ואיך היינו במגירות, ואיך היה להיות הכי מתחת, כל כך מסכנה וכל כך מקופחת. עד שיום אחד המגירה נפתחה, ופנים ועיניים ושתי ידיים מוחזות, ואור וחיוך של ילדה.